כישלון היוזמות המדיניות ששמענו עליהם בפרק הקודם, הם אלה שיביאו את מצרים לבחור שוב בדרך המלחמה. ישראל לא הבינה את ההכנות המצריות לקראת מלחמת יום הכיפורים, וגם לא הבינה את המטרות של מצרים במלחמה כשהמלחמה כבר קרתה. מצרים רצתה לשבור את הקיפאון המדיני, מצרים רצתה שיהיה לה איזשהו הישג בשטח, ומבחינתם הם השיגו את זה. התקיפה המשותפת, המצרית והסורית, ב6 באוקטובר 1973, יביאו לשבירת הקיפאון המדיני. בעקבות המלחמה ב-1974 ובהמשך ב-1975, ישראל תיסוג מקו תעלת סואץ לקווי ביניים. הנסיגה הישראלית מתעלת סואץ תביא לפתיחת התעלה לתנועת אוניות כבר ב-1975. השינוי בין ישראל לבין מצרים שיביא לפרוץ השלום יגיע דווקא מהצד של ישראל. ב-1977, בחירות בישראל, מנחם בגין, ראש הממשלה של מדינת ישראל. שר החוץ שלו לא אחר ממשה דיין. אותו משה דיין שהיה שר הביטחון ב-67, שר הביטחון ב-73. משה דיין יצא למסע דילוגים בעזרת מרוקו, בתיווך שיקרה בכל העולם, אשר יביא את שני הצדדים, ישראל ומצרים, לחתום על הסכם שלום ב-1979. הסכם השלום בין ישראל לבין מצרים, שנחתם ב-1979, כולל בתוכו החזרת כל חצי האי סיני לריבונות מלאה מצרית, פינוי כל היישובים הישראלים מחצי האי סיני, ולא פחות חשוב, נספח ביטחוני שקובע שחצי האי סיני יהיה שטח מפורז. בעקבות המלחמה, במאי 1974, האומות המאוחדות מחליטות על הקמת כוח בינלאומי בין ישראל לבין סוריה. ידוע בראשי התיבות UNDOF, United Nations Disengagement Observer Force. הסכם שביתת הנשק בין ישראל לבין סוריה נחתם ב-1974. הכוח שמפקח עליו UNDOF יושב ברמת הגולן מאז ועד היום. במהלך שנות ה-70 וה-80, בנוסף לכוח הרב-לאומי בסיני, MFO, ולכוח האום ברמת הגולן, UNDOF, מוקם בדרום לבנון כוח אום אחר, UNIFIL, United Nations Interim Force in Lebanon. תוצאות מלחמת ששת הימים השפיעו בצורה ישירה על סוריה, על מצרים, על מלחמת יום הכיפורים, על אותם כוחות אום. תוצאות מלחמת ששת הימים הם גם אלה שיביאו לאינתיפאדה הראשונה. 1987, 20 שנה אחרי מלחמת ששת הימים, אותם פלסטינים בני 20, שחיו מבחינתם 20 שנה תחת הכיבוש הישראלי ביהודה ושומרון וברצועת עזה, מוצאים קול. הקול שהם מוצאים, האינתיפאדה הראשונה. האינתיפאדה הראשונה תופסת את הנהגת ישראל בהפתעה, תופסת את צבא ההגנה לישראל בהפתעה, אבל תופסת גם את הנהגת אש"ף, הארגון לשחרור פלסטין, אף הוא בהפתעה. באותן שנים של האינתיפאדה הראשונה, 1988, 1989, חלים שינויים עצומים בעולם. ברית המועצות מתפרקת, גרמניה מתאחדת, ובעקבות השינויים האלה אנחנו רואים שינויים במזרח התיכון. אותם שינויים יביאו למלחמת המפרץ הראשונה, כאשר עיראק כובשת את כווית, וארצות הברית במסגרת בינלאומית כובשים חזרה את כווית מידי עיראק. אותה קואליציה בינלאומית במלחמת המפרץ הראשונה תביא לוועידת אוקטובר 1991 הידועה בשם ועידת מדריד.
בוועידת מדריד, לראשונה, מדינת ישראל מגיעה לשאת ולתת גם עם הסורים וגם עם הפלסטינים. כיוון שעדיין מדובר בראש הממשלה יצחק שמיר, הוא מסרב לשאת ולתת עם משלחת פלסטינית, ואנחנו רואים בפעם האחרונה משלחת ירדנית פלסטינית שמגיעה לשיחות. ב-1992 שינוי ראש הממשלה בישראל. מיצחק שמיר אנחנו עוברים ליצחק רבין. יצחק רבין ביחד עם שמעון פרס מנהלים משא ומתן גלוי תחת הרעיון של ועידת מדריד מול הפלסטינים ירדנים, מול הסורים. זה מתרחש בוושינגטון. במקביל מתקיימות שיחות חשאיות בעיקר באוסלו. על בסיס השיחות החשאיות, מדינת ישראל והארגון לשחרור פלסטין יחתמו ב-13 בספטמבר 1993 על מדשאת הבית הלבן על הסכם עקרונות, Declaration of Principles, ה-DOP. הרעיון בתוך ה-DOP היה שכמה שיותר פלסטינים, כמה שיותר מהר, יהיו תחת שלטון מקומי פלסטיני ולא תחת המשטר הצבאי הישראלי. כדי לעשות את זה, אמרו בואו נלך בשלבים. ב-1994 מקימים בפעם הראשונה שלטון פלסטיני מקומי ברצועת עזה ובעיר יריחו. זה מצליח מבחינת שני הצדדים. השלב הבא, המונח שאנחנו קוראים לו הסכמי הביניים, 1995, לוקחים את שטחי יהודה ושומרון ומחלקים אותם לשלוש מדרגות שונות המוכרות במונחים שטחי A, B ו-C. שטחי A, שלטון מקומי פלסטיני, אחריות גם על הנושא הביטחוני וגם על הנושא האזרחי. שטחי B, אחריות אזרחית פלסטינית וביטחונית ישראלית. שטחי C, אחריות ביטחונית ואזרחית ישראלית. כל היישובים הישראלים, בלי יוצא מן הכלל, בשטחי יהודה ושומרון, כולם נמצאים בשטחי C. הקמת הרשות הפלסטינית בשטחי רצועת עזה ובשטחי יהודה ושומרון A, B ו-C, הם היוו תנאי מקדים כדי להגיע למשא ומתן על סוגיות הליבה. כבר בהסכם ה-DOP שנחתם ב-1993 יש רשימה של נושאי הליבה עליהם ישראל ואש"ף צריכים להסכים בהסדר הסופי ביניהם. אז מה הן סוגיות הליבה? 6 נושאים: גבולות, ריבונות, ביטחון, התיישבות, ירושלים ופליטים. סוגיות הליבה מבוססות על ההנחה שהמצב אליו רוצים להגיע זה לשתי מדינות נפרדות. בואו נתחיל בנושא הראשון, גבולות. איזה גבולות בין שתי מדינות? אתם כבר מכירים הרבה. 47, 49, 67, כאשר מדובר על ריבונות וביטחון, יותר ריבונות, פחות ביטחון. יותר ביטחון, פחות ריבונות. שמדובר על הנושא של ההתיישבות, זה חוזר חזרה גם לריבונות, גם לביטחון וגם לגבולות. אם משנים קצת את הקווים, פותרים הרבה. אם לא מוכנים לשנות את הקו, קשה יותר להתמודד. מתוך סוגיות הליבה, אותן 6 סוגיות, הקשות, ירושלים ופליטים. בשביל הישראלים, הנושא של ירושלים הוא נושא של אתוס. איך אפשר להיות בציונות בלי ציון? בשביל הפלסטינים, הנושא של הפליטים הוא זכות השיבה. עבורם נושא מרכזי. מדינת ישראל חתמה הסכם שלום עם מצרים ועם ירדן. מדינת ישראל נמצאת כבר 25 שנה בתהליך עם הנהגה פלסטינית שמוכנה להגיע לשתי מדינות. טרם חתמנו על חוזה שלום, לא עם סוריה ולא עם לבנון. הסביבה שעוטפת אותנו משפיעה עלינו, ואנחנו גם משפיעים עליה. הקורס סקר את האתגרים המדיניים ביטחוניים של מדינת ישראל בעבר ובהווה.
אני מציעה לכם ללכת עכשיו למקורות הנוספים שצירפנו בסוף הקורס, הן בקריאה והן בצפייה. בהצלחה.